אני אקרא את זה, ואני אבין בדיוק מה הוא אמר. כאילו, אין דבר כזה שאני לא מבין. מבין בדיוק. אין דבר כזה, מה זה לא מבין? תבין. גם אני רוצה שאין לי סבלנות בכלל. אין לך סבלנות. לא, אבל אם אין לך סבלנות... לא, אין לך סבלנות, כי את לא מבינה. לשחק משחקים, כן יש לך סבלנות. כי זה זורם לך, כי זה ספונטני. מה שאת לא מבינה, אז זה מדכא אותך. כי את מרגישה כאילו ניכור, ריחוק. אוקיי, זאת אומרת שהחוויית חסר הכי גדולה שלך כרגע, לפי מה שאמרת... אוקיי, יש לך עוד דברים של חסר, של חוויית חיסרון, או זה? זה מהיעלמות. אוקיי, מה חסר לך שם? מה חסר לך שם? שאני חשבתי שהבנתי משהו, וכנראה לא הבנתי, כי אתה אמרת שאפשר... בחוויה... אוקיי, יש עוד משהו שמציק לך? גם זה שניהם זה הבנה בסוף. יש עוד משהו חוץ מההבנה? עוד משהו, נגיד שמישהו תמיד, יש מישהו שאומר בפייסבוק תמיד, הבחירה היחידה של הבן אדם, זה לדעת את האמת. ואני לא מבינה את זה. זאת אומרת, אני אוכל להבין את זה, שזה גם הבחירה היחידה וגם הבחירה לא היחידה. את לא מבינה מה הוא אמר, או את לא מבינה שזה נכון? מי אמר שזה נכון? אני חושבת שזה... אומרת, זה גם מאוד נכון, זה גם לא נכון. אז מה את לא מבינה? את מבינה? למה את אומרת לא מבינה? טוב, אני לא יודעת, זה הציק לי הרבה השאלה הזאת, שעד שכאילו הבנתי שזה גם נכון. אז את מתכוונת לומר שאת לא מבינה אם זה נכון או לא נכון. את לא מבינה ב-100% אם זה נכון או לא. אני לא מבינה ב-100%. מבינה, אבל לא סגור על זה 100%. הבן אדם הזה שכתב, אני סומכת על המילים שלו. אין לי מושג על מי את מדברת, אבל גם עליי, אל תשמחי. אני לדוגמה אומר לך, את יכולה לסמוך, אבל רצוי שתבדקי, תראי שזה נכון. כן, כי גם אתה אומר הכל הפוך. נכון. בסוף את צריכה שיהיה לך מוח שיכול לתפוס את שני הדברים הפוכים. אז זאת אומרת שאני שאלתי את עצמי הרבה את השאלה הזאת, ואז הבנתי שאני גם הבחירה היחידה, וגם הבחירה לא היחידה, וגם הכל אני בוחרת וגם לא בוחרת. זאת אומרת, הכל כאן, אז למה הוא כתב ככה? תשאלי אותו. זאת אומרת שאת לא מבינה למה הוא כתב ככה. תסתכלי. עכשיו בואי ניקח דוגמה נוספת. נגיד שאת קוראת טקסטים בפייסבוק, את אומרת, את לא מבינה. מה את לא מבינה? את לא מבינה את המילים? את לא מבינה את הרעיון? את הרעיון גם, כאילו אני מרגישה שאין לי גם כוח להיכנס לזה. תראי, אם אלוהים הוא שכל, ואלוהים הוא הכל, אם אלוהים הוא שכל, ואלוהים הוא הכל, אז בעצם אלוהים הוא השכל שיכול להתחבר לכל השכלים. זאת אומרת, אני לדוגמה מסוגל להזדהות עם כל הרעיונות. כאילו כל רעיון אני יכול להזדהות איתו, לייצג אותו, לשכנע אותו, מה שרוצים. אוקיי? לא, אני, עם זה אין לי בעיה. לא, בסדר, אבל מה שקורה אצלך נגיד, שאת רואה את הרעיון, ואת לא מצליחה להזדהות עם הרעיון אולי. לא, לא מצליחה להבין, אני יודעת, כאילו... לא, אבל, לא. אז תני דוגמה. אני אפילו לא מבינה את הרעיון. אז תעצרי. בואי נבדוק בדיוק. פתחת פייסבוק, נכנסת לקבוצה נגיד. רגע, רק בקבוצה או גם במקומות אחרים? לא, רק בקבוצה, אני... כי זה מה שאת נכנסת פשוט. כי זה כאילו בקבוצה, שאנשים דברים, אוקיי. דברים שמעניינים אותי. אוקיי, לא, ובמקומות אחרים שאת קוראת דברים, את כן מבינה את הכל? אני לא נכנסת. אוקיי, נגיד זה מה שאת קוראת, זה מה שמעניין אותך. ואת קוראת ו... רגע, ומה קורה? לא. רגע, לא, אבל תקשיבי, תעשי טובה, בשבילך תדייקי. בשבילך תדייקי. אני לא מבינה מה אמרו. תסבירי בדיוק. מה זה אני לא מבינה מה אמרו? עכשיו נשב איתך, רוצה ניקח, נשב? מה זה לא מבינה מה אמרו? מה זאת אומרת לא מבינה מה אמרו? דיברו בעברית, דיברו באיזה שפה דיברו? עברית, נכון? בעברית. מה זה לא מבינה? הנה שולחן, זה הבן? הנה שולחן מבינה? כן, בדרך כלל זה רשום, אם דברים בזה בקצת אני עוד יכולה איכשהו להבין. מה זה יכולה איכשהו להבין? מבינה או לא מבינה? זה תלוי, לא, אני לא אומרת שלא הכל אני מבינה, אני קצת מבינה. לא, אמרת אני יכולה להבין. תגיד, אני מבינה. כי אולי יותר מתאמצת, כי זה קצר. את מתכוונת לומר שאם אנשים כותבים רעיונות ארוכים... אין לי סבלנות. אין לך סבלנות או את לא מבינה? אין לי סבלנות גם לקרוא אותה. לפעמים אני אומרת, בואי תנסי, תבדקי. אין לך סבלנות? אין לי סבלנות. דרך אגב, את סיימת שני ספרים יותר ארוכים. סיימתי הרבה פעמים. אני קוראת סוף סוף. הוא עושה סיכום למעלה. וכל פסקה אני עושה סיכום, וככה אני... זה בשבילי הכי טוב. אוקיי, רגע.
אז בואי נחשוב. נגיד שאת אומרת, אין לי סבלנות לקרוא. נגיד לדוגמה, אני נגיד, גם לפעמים אין לי סבלנות לקרוא. אבל אני לא מרגיש שאני לא מבין. אני אומר, פשוט לא בא לי לקרוא. לא, אני לא מבין, אין לי לא מבין. לא בא לי לקרוא את זה, אם אני אקרא, אני אבין. אבל בוא נגיד... לא, אבל לא, את אומרת, אין לי סבלנות. האם את לא קוראת רק כי אין לך סבלנות? כי אם את לא קוראת רק כי אין לך סבלנות, אז אין בעיה. לא, אין לי סבלנות, למה ללכת לשם? אין לי חשב את זה. אין לי סבלנות, זה כבר... כמו אין לי חשב לעשות כלים. כמו אין לי חשב לעשות כלים. זה לא מרגישה כל כך מדוקת שאת לא עושית כלים, אבל אין לי חשב, לא צריך. לא, זה כבר כאילו מניסיון שאפילו אם אני אקרא, אני לא אבין. אז תגידי, אין לי סבלנות... אחרי ניסיון... לא בגלל שזה לא מעניין אותי, אלא בגלל שאני פשוט מיואשת מזה שאני מנסה ולא מצליחה. כן. נגיד מישהו כותב איזה שאלה. כולם יודעים לענות ככה יפה, אני אפילו לא יודע לענות. עכשיו שיקרת, מה אמרת? אמרת כולם יודעים לענות. לא כולם, חלק יודעים. לא, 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 גם לא חלק. תגידי חלק משדרים שהם יודעים. בסדר, אבל... תגידי חלק משחקים דהאוין שלך. אז תגידי חלק עונים, אל תגידי חלק יודעים. כי אולי הם לא יודעים, אולי הם משוגעים וכל אחד משגע את השני. יכול להיות. לא, אני אומר, אל תהי בטוחה שהם מבינים, גם הם אולי לא מבינים. אם הם היו מבינים, עכשיו איך אני יודע שהם לא יודעים מה לענות? כי הם לא יודעים מה לענות, הם לא מתווכחים כל כך הרבה. אם אתה הבנת מה הוא אמר לך, אז תענה לו לעניין. אבל הם לא אף פעם לא מבינים, לא אף פעם, ותמיד מבלבלים את המוח הפעם. זאת אומרת, אבל הם לפחות, את אומרת, הם לפחות קוראים את הבלבול מוח הזה, ועוד פעם עליו. זאת אומרת, אבל אני לא מבינה מה אני אגיד שם לכאן, מה הוא אמר, מה זה הדבר הזה? תראה, מזאת אחד אני רואה שזה ממש באמת לא חשוב, בכלל זה לא מעניין כי יש לי את הספר שאני אוהבת אותו. ומזאת שני, זה משפיע עליי. זה כן מעניין, זה לא מעניין, זה כן מעניין. בדרך אגב, מי שכתב את הספר, שאת קוראת אותו, הוא כן מבין את הדברים האלה, זה חלק מה, את רוצה להבין זה בלי להבין את זה? כאילו אם את אפילו לא מבינה מה לצן הזה כתב שם, אז את רוצה להבין מה אלוהים כתב פה בכל הקוסמוס הזה? מצד שני, אולי אין מה להבין, משם יש הרבה למוח. תראי, את רוצה שנתקדם בנושא? כן, בטח. תקשיבי שנייה, קודם כל בואי נגדיר. קודם כל אני רוצה שנצא מפה עם משהו מוגדר, לפחות עם שאלה מוגדרת. אני כאילו רוצה לפחות שנבין מה הבנו שחסר לך בחוויה שלך. מה הבנו? בואי נדבר על דבר מדיד. מה חסר לך מבחינתך בחוויה? מבחינת הסוף? לא, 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 לא. קודם כשאת אמרת, לא הבנתי, כן הבנתי, לא הבנתי, אני חשבתי שמדבר באופן כללי, לא הבנתי משהו. אוקיי, אבל מתברר שאצלך הלא הבנתי הוא הרבה יותר פשוט. אני פותח את זה, לא מבינה מה כתוב, זה משגע אותי, אני רוצה להבין, לא מבינה. לא, עכשיו עם הספר שלך. לא, לא בספר שלי. לא, אבל בוא, תראה דוגמה. נגיד בספר שלך הייתי קוראת כל הזמן. כמו שאמרת, לקרוא, בכלל הייתי מבינה, עכשיו אני... בכלל לא הייתי מבינה? קצת, אוקיי, סליחה. את מבקשת סליחה מעצמך. מעצמי, כן, טוב. עכשיו אני קוראת פסקה ומסכמת אותה, ואני מבינה הכל. זאת אומרת, אני צריכה להשקיע תשומת לב. אוקיי. אבל אז אני כן מבינה. אני כמעט מבינה עכשיו שאני קוראת עוד פעם ועוד פעם, ועד שאני מסכמת, אני מבינה את הכל. ולפני זה קראתי כמה פעמים. מבינה את הכל? קודם כל לא מבינה כלום, עכשיו לא מבינה את הכל. לא, לא, אני קוראת... אני מבינה יותר. בשכל אני מבינה. מבינה הכל. אמרת את המילה הכל. אמרת הכל. אמרת הכל. כמעט הכל. אולי זה חצי מהכל, לך לדעת זה כמעט הכל. תגידי מבינה הרבה יותר. לא, אני מבינה בשכל, למה? את הפירוש. את הפירוש. לעומת זה שנגיד בפייסבוק אני... אולי אני אנסה גם לבדוק, להיכנס ולראות מה הבן אדם כתב. לתקצר אותו. ואז אני אהיה מבסוטית שאני כן יכולה. זאת אומרת, אני צריכה לדעת שאני יכולה לעשות את זה. תראי, את חובה, ואז אם תרצי לקרוא, תקראי, ואם לא תרצי לקרוא, תקראי. כן. תראי, את חובה בחוויה שלך חיסרון. מה החיסרון? אני לא מבינה מה אני קוראת, טקסטים. אוקיי, עכשיו, מה שאני חושב, קודם כל אנחנו מסכימים על זה. זה החיסרון. מה, כפשוטו, לא להסתבך. תלוי איזה ספר. לא, לא, לא ספר, הדברים שאת רוצה, לא אכפת לי מי. תקשיבי, בן אדם אומר, תקשיב, כואב לי הרגל. אחד אומר, אני מפחד מזה. אחד אומר, אני זה. עכשיו, מה הבעיה שלך? מה הבעיה? שיש דברים שאת רוצה להבין, ואת לא מבינה.
ברמה השכלית. אני רוצה להבין דברים מסוימים, ואני מרגישה שאני לא בוחרת אם להבין או לא, אלא אני פשוט לא מבינה. כי אני לדוגמה חווה, אני בוחר, אני יכול, לא רוצה להבין את זה. לא בא לי, אין לי כוח להתאמץ. לא, זה לא משנה, אני לא רוצה להבין. לא, אבל שם את לא מרגישה שחסר לך. כן. אין לי כוח לקרוא. אוקיי, אבל יש דברים שאת אומרת, נגיד יש כתבה רכילותית. אבל לא, אין לי כוח לקרוא. זאת אומרת, חסר לי, חסר, לא מבינה, לא מבינה. לא, אבל אם את לא קוראת, את לא מרגישה שאני לא מבינה. מסכימה איתי? כן. זאת אומרת בעצם, שמה שהחיסרון שלך כרגע הוא אינטלקטואלי. לא חסר לך כסף וזהב, חסר לך שכל. מה שמה אני אגיד לך בהתחלה? את מגיעה לאתגרים אינטלקטואליים, את מרגישה שיש לך מחסום. לא תבין. כן. לא תבין. רוצה להבין, לא תבין. כאילו זה לך פרינציפ. זה המצב. לכן, מה הפתרון? מה הפתרון? אז אגיד לך מה הפתרון. קודם כל ברמה הכללית, הפתרון זה לפתח את השכל. כפשוטו, כמו אחד אומר, אני חלש מרביצים לי, הוא הולך לחדר כושר, אחד אומר, אני שמן, אז זה דיאטה, אחד אומר, אין לי כסף, לך תעבוד. אחד אומר, תראה, אני לא מבין דברים מסוימים, אז תתחיל לפתח את השכל. תתחיל שהשכל יעבוד. כדי אחד, ואחד הדברים שאת תמיד סיפרת לי על עצמך, זה שכל השנים לא השתמשת בשכל. לא, ממש לא. יפה, יפה. ולכן מה שאת חובה, זה שמה חסר לך? הבנה שכלית. זה החיסרון, כי את כאילו כל השנים דיקט את האינטלקטואל. עכשיו את חובה את החיסרון, רגע, חסר לי, חסר לי איפה, איפה, אני רוצה להבין, אני כן רוצה להבין, לא רוצה לברוח לכלום. רוצה להבין, רוצה להתחבר לדבר, לראות בדיוק מה, מילה, אופ, כיוון, פירוש. אוקיי, אז קודם כל, הפתרון הכללי, עוד פעם, הפתרון הכללי הוא לפתח את השכל. הפתרון הפרטי, באופן כללי, שאין לך יותר שכל, להבין תהליכים, לנתח דברים, לדעת, לנתח וכו' וכו'. הפתרון הפרטי הוא, קודם כל, מה הבנת הפתרון? קודם כל, בואי תסביר לי מה הבנת הבעיה. כי אני מבחינתי יצאת מפה עם האוטפוט מוגדר. זאת אומרת, את מבחינתי יודעת מה חסר לך. זה לא, אני לא יודעת מה חסר, יודעת בדיוק מה חסר. מה חסר לך? או מה את חושבת שחסר לך? הוא לא מספיק מפותח. אוקיי, זה כפשוטו. זאת אומרת, את חושבת שזה שכל שלך מספיק מפותח. אוקיי, יפה. עכשיו, מה הפתרון? מה הפתרון?